בזכות הקדוש ריבי האדמו"ר השביעי הוא תיקן את הלוחות לפרק את הקליפות. בזכות תהלוכת הילדים התגלו החסדים. נוף כנרת על המפה יש לנו תהלוכה ביומה דהילולה יום שמחת התנא. בוא נבוא לתהלוכה לקבל פני שכינה. כאן נכריז בקול גדול למשיחו ומגדול יחי המלך המשיח לא נעצור עד יופיע. בזכות הקדוש ריבי האדמו"ר השביעי הוא תיקן תהלוכות לפרק את הקליפות.